דוגמה טובה גם משבת נגיד. יודע מה, אני אזרום איתך למרות שאתה לא משתף פעולה. אני אגיד לך לגבי שבת. למשל, כדי שתבין את העניין של שבת, אז אני אתן לך הקדמה קטנה. אתה יודע שלמעשה כל בריאה בעולם, אם הבורא תכנן שלפי חוקי הטבע היא אמורה להיות בעולם, למשל אבנים וחול והצנוי ושמש, אתה רואה השמש כמה שהיא בוערת היא לא דואכת מהבערה שלה. זאת אומרת, הבאתי לך דוגמאות לרמות חיים שונות, דומם וצומח, שככל שהזמן עובר הם עדיין נשארים בעולם, okay? הם מיישמים חוכמת נסח. הם דוגמאות לבריאות שאמורות להיות בעולם. עכשיו תאר לך, יש לך חיה שאם אתה לא תהרוג אותה אז היא פשוט תמשיך להיות, היא תמשיך להיות בינתיים. אז אתה יכול להגיד, אוקיי, אולי נקבל את רצון הבורא. אם הוא רוצה שהיא תהיה בעולם, למה שאני אתנגד לו? ואז אתה תגיד, שלב הבא, רגע, אבל כשאתה רעב, מה אתה תאכל? הרי אפילו אם אתה אוכל פרי, הוא לא נשאר פרי. מה, אתה רוצה להגיד לי שהוא נשאר? אז מה תאכל? התשובה לזה היא מאוד פשוטה. אגב, הדבר היחיד שאנחנו יכולים לאכול מבלי שהוא יתקלה הם דווקא פירות. בגלל זה אתה תראה שלך אפילו מי קוקוס שהוא פרי נוזלי. בתוך הקוקוס יש לך ממש נוזל, אתה צמא, יש לך פרי נוזלי. כי רק להם יש קליפה שמסוגלת לחזור דרך שורשם להיות פרי מחדש. לכל פרי יש לו קליפה, והקליפה של הפרי היא מכילה אותו, למעשה היא הגוף שלו. ולכן אם אתה לא אוכל את הקליפה של הפרי, אז הגוף שלו נשאר, אוקיי? ואז מה קורה? אתה מחזיר אותו לאדמה, הוא נהיה דשן, ואם תחזיר אותו לאדמה מעל השורש שלו, זה נקרא מזבח אדמה תעשה לי, במזבח היה דשן, גם פה נהיה דשן, הוא יכול לחזור דרך השורש שלו להיות פרי משובח יותר. תחשוב, מתוך קליפה נהיה פרי שלם, ולא סתם פרי שלם, נהיה פרי משובח יותר. מה שמוכיח שהצורת תיקון הזאת של התפרקות באדמה היא צורת תיקון ששייכת דווקא בקליפות, לא שייכת בשום דבר אחר. כי אם אנחנו נתפרק באדמה אנחנו לא נחזור להיות בן אדם, אנחנו פשוט נתפרק. אבל הקליפה הזאת היא כשהיא מתפרקת באדמה מעל השורש שלה, בגשם מחלחל אותה אל השורש והיא חוזרת להיות פרי משובח יותר. איך אני יודע שהיא בעצמה חוזרת? אולי מדובר בפירות אחרים שנהיים שם? התשובה לכך היא שברגע שלא מדשנים את העץ, בשלב מסוים הוא מפסיק להניב פירות. זאת אומרת, אם יש קליפות מונחים במקום, יש דשן וממילא יש פירות, אבל אם אין קליפות במקום, אין דשן ואין פירות. כיום אגב מדשנים אותם בדברים אחרים, ולכן בשלב מסוים העץ נהיה חולה. הוא נהיה חולה ואז הם עוקרים את כל השדה וזורים מחדש. Okay, במצב מתוקן זה לא אמור לקרות, אמור להיות מצב שכל הזמן מדשנים אותם בקליפות של כל עץ בהתאמה, לא להרבב קליפות ביחד, כדי שכל פרי ישמור במהות שלו, וממילא הם מבטאים גם כן חוכמת נצח. אז למה כל הדברים האלו קשורים לשבת? כי בשבת למעשה אומרים לך, אתה יודע, תנסה להגיע למצב שבו אתה לא גורם לבריאות שאמורות להיות בעולם, אל תגרום להם להתקלות. אל תגרום להם להתקלות. יש אפילו מגמה כזאת, עולם שכולו שבת. יש שאיפה להגיע למצב של עולם שכולו שבת. אז תאר לך עכשיו, אם אתה שורף, איך? זה העניין של השבת, אתה אומר, כאילו לא לגרום לשום בריאה להתקלות? כן, למשל בבערה, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. או למשל בחשמל. חשמל, אתה תראה שמתי שהוא זורם בחומר, בשלב מסוים נהיה לו קצר, זהו, לא מסוגל יותר לפעול. למה הדברים האלו? מכיוון... בכל זה אתה מוכיח, כאילו, בחוקי הטבע, אתה אומר. בכלל, המכנה המשותף לכל העבירות בעולם הוא שינוי מהמהות של הדבר. אתה יכול לראות שהוא השתנה במידה והוא פשוט מאוד מגיב אחרת. אם אתה שורף דבר, אתה בעצם אומר שלכל זה אתה מוכיח מכאילו מחוקי הטבע, לא נגיד לא מהתנך או מספר כזה או אחר. ודאי, ודאי.
הבנתי? ודאי. המכנה המשותף לכל העבירות בעולם מסתבר שהוא פשוט מאוד מוות או כילוי או שינוי מהמהות. אם אתה תראה עכשיו דבר שנשרף, אז הוא לא נעלם סתם, הוא פשוט מאוד מגיב אחרת, הוא נהיה פיח, הוא נהיה אפר. עצם זה שהוא מגיב אחרת, כפיח הוא לא מגיב אותו דבר כמו עץ. עצם זה שהוא מגיב אחרת, אתה יודע שהוא אחרת ממה שנכון לו להיות, אתה אומר זה נקרא כילוי.